שלום וברוכים הבאים לאולפן ניוז חיפה הקריות. היום עמנו באולפן נשיא המכללה האקדמית רמת גן, פרופסור מוחמד ותד. שלום מוחמד. שלום, שלום. אני רוצה לשאול אותך באמת שאלה ראשונה לפתוח בעצם, מה הופך את המכללה האקדמית רמת גן לייחודית בנוף ההשכלה הגבוהה בישראל? יש כמה נקודות מאוד ייחודיות למכללה האקדמית רמת גן. הן מתחלקות לשני רבדים. חלק אחד עוסק באמת בזהות האקדמית שלה, בכך שזה מוסד שמתפתח כל הזמן בקצב מאוד אדיר בפיתוח תוכניות אקדמיות, באיתור התוכניות הרלוונטיות היום, לא רק לאקדמיה ככלל, אלא גם לשוק העבודה. כלומר, אנחנו די מחוברים למציאות. ובהתאם קהל היעד שלנו נמשך אלינו בגלל החיבור הזה בין ההשכלה הגבוהה כרעיון לבין שוק העבודה וצורכי השעה. בד בבד וברובד השני זה הרובד האישי. אנחנו רואים את התלמידים שלנו. מבחינתנו הם לא רק מספרים של סטודנטים שמצטרפים לקמפוס כדי ללמוד. זה לא רק תואר אקדמי שאנחנו מוכרים להם קוט קוט, אלא אנחנו מכירים אותם בשמות, אנחנו מכירים אותם במאפיינים הייחודיים שלהם, אנחנו מכירים אותם בזהות שלהם. והדבר הזה מאפשר לנו לתת להם יחס אישי מהיום הראשון שבו הם פונים אלינו כמתעניינים, עובר במהלך הלימודים וכלה בשלב שבו אחרי שהם מסיימים את הלימודים. הם הופכים לחלק בלתי נפרד מהמשפחה האקדמית רמת גן. אחרי הלימודים הרי יוצאים לשוק העבודה. מה בעצם עושה המכללה האקדמית רמת גן כדי להתאים את עצמה ולהסתגל לשינויים המהירים מאוד שיש היום בשוק העבודה המודרני? פעם כשהיו מלמדים באקדמיה היו מלמדים רק תיאוריה. אז אדם היה יוצא עם תואר אקדמי, נחשף ככל שיהיה, יוקרתי ככל שיהיה, אבל היה פער מאוד רציני בין הידע שלו לבין היכולות שלו ליישם את הידע הזה. אנחנו איתרנו את הפער הזה, ניתרנו אותו, ואנחנו מגשרים עליו. כבר בתחילת הלימודים, כבר בשנה הראשונה לתואר האקדמי, לא משנה באיזה תואר, אנחנו משלבים את העשייה המעשית, אנחנו משלבים את הפרקטיקום, זה הביטוי היותר מוכר באקדמיה, בלימודים. בין אם זה באופן מובנה כקורסים ספציפיים שהם פרקטיקום, ובין אם זה על ידי שילוב מרצים ממש מן החוץ, או מרצים פנים שהם אנשי מעשה, אנשים שמגיעים משוק העבודה. הדבר הזה נותן לתלמידים שלנו חשיפה, אבל גם נותן לעולם המעשי בחברה הישראלית חשיפה לתלמידים שלנו. כלומר, הדברים תלויים אחד בשני, הם מתחילים להכיר אחד את השני, לא בשלב שבו אחרי קבלת התואר האקדמי, אלא כבר במהלך הלימודים, וזה בהחלט משפר את הסיכויים של התלמידים שלנו להיקלט לאחר מכן בשוק העבודה. אז אם אני אבקש ממך בעצם, לומר, לא לי, אלא לסטודנטים שרוצים להגיע, לסטודנטים שכבר נמצאים, איך בעצם המכללה מסייעת להם להשתלב בשוק העבודה? כפי שאמרתי, אנחנו לא מצהירים רק הצהרה שהתלמידים ישתלבו בשוק העבודה, אלא אנחנו מאוד אקטיביים, ואם תרצה אפילו פרו-אקטיביים. אקטיביים יותר מדי, אבל יותר מדי לטוב בהקשר הספציפי הזה. אנחנו דואגים כבר ביום הראשון שהתלמיד נכנס לכיתה, שהוא יחשף לעולם המעשה. הוא יחשף לכל אותם גופים שעשויים לקלוט אותו לאחר מכן. אנחנו מביאים את השטח אלינו ולא מחכים לתלמידים שלנו שיצאו לשטח אחרי 2, 3, 4 שנים אחרי שהם מסיימים את התואר כל אחד והתואר שלו. ולכן השטח הופך להיות חלק מהתואר האקדמי שהתלמיד מקבל אצלנו. לכן אנחנו מקצרים את הדרך, מקצרים אותה בצורה משמעותית עבור התלמיד, ויתרה מזו אנחנו מגבירים את הסיכויים שלו להיקלט בשוק העבודה. בוא נצא רגע באמת מהעניין של הלימודים. ואתה ככה ראייה יותר רחבה בעצם, איך המכללה האקדמית רמת גן תורמת לקהילה ולחברה הישראלית? אחד הדברים שהם מאוד חשובים וייחודיים, ואני אומר זאת בגאווה רבה וקצת בנימה של חוסר צניעות. באקדמית רמת גן אנחנו מדגישים את הזהות הישראלית שלנו. זה הזהות, האכסניה שבתוכה כולנו קיימים. ובד בבד אנחנו לא מעלימים את הזהויות הייחודיות של כל תלמיד ותלמידה. בין אם זה הזהות הדתית, או הזהות הלאומית, או הזהות האתנית, או הזהות המגדרית, או הזהות המינית. אלא נותנים לדבר הזה ביטוי, ממש במהלך הלימודים, בין אם זה באירועים חברתיים, בין אם זה במשחקי תפקידים, תוך כדי הלימודים. כלומר, הדבר הזה הוא חלק מובנה גם בתוכנית הלימודים שלנו, וגם מהעשייה החברתית שלנו בתוך הקמפוס. כל הרעיון הוא לוודא שכשהתלמיד שלנו עוזב אותנו,
אם הוא בא מוכן לעולם האמיתי, מה טוב. אם לא, אז אנחנו דואגים להכשיר אותו להיות גם אזרח טוב, אזרח שתורם. מלגות שאנחנו נותנים לתלמידים לא ניתנות רק כמלגה, אלא הן מותנות בין היתר בתרומה לחברה. התרומה לחברה יכולה להיות, אגב, בסיוע לסטודנט אחר, אבל היא גם יכולה להיות תרומה במוסד כלשהו שנותן שירות לאוכלוסיות מוחלשות בחברה. אנחנו נחזור לאקדמיה, אוקיי? מהיכרותי איתך אני יודע שאתה לא בן אדם שיושב במשרד ומעביר ניירות. כן. ספר לי על איזושהי תוכנית לימוד ייחודית שפותחה ככה לאחרונה. טוב, אני לא אספר על תוכנית ייחודית, כי לא מגלים את כל הקלפים בשלב הזה, אבל אני נכנסתי לתפקיד ב-1 באפריל 2024, ויש לנו מספר תוכניות רציניות שנמצאות חלקם בשלבי הכנה מתקדמות, והאחרות שנמצאות כבר על שולחן המועצה להשכלה גבוהה, ממתינים לדיונים ומקווים שיאושרו. דברים שהוגשו, אז אני יכול לדבר על זה בהחלט, כמו התוכנית ללימודים רב תחומיים. העולם היום, בעולם האקדמי, יש מעבר רציני מאוד מעולם דיסציפלינרי לעולם אינטרדיסציפלינרי. אנשים לא באים כבר ללמוד תואר אחד. גם אי אפשר ללמוד תואר אחד בצורה מאוד מאוד פורמלית. קח למשל את עולם המשפט, כדוגמה. המשפט תלוי בחברה, המשפט תלוי בכלכלה, המשפט תלוי בתקשורת, הוא תלוי בבריאות וכיוצא בזה. היא הנותנת גם למשל בתחומים שאנחנו מלמדים במכללה. תחומי הטכנולוגיה לעומת תחומי הבריאות. אי אפשר ללמד רק תחומי הבריאות במנותק מעולם הטכנולוגיה, ואי אפשר ללמד את עולם הטכנולוגיה במנותק למשל מעולם הבריאות. תוכניות דו-חוגיות, כלכלה, ניהול, ייעוץ, כל הדברים האלה שלובים אחד בשני. והחוכמה בשלב הזה זה לעשות את החיבורים האלה, כדי להפיק מהם לא 1 ועוד 1, 2, אלא 1 ועוד 1 שווה אולי 3, 4, 5 ו-6. התלמידים הם מגיעים בשלב הזה עם יכולת כעיסה טריה, אפשר ללוש אותה בקלות, אתה יכול לעצב אותם. הם לא משוחדים בתפיסות האקדמיות שלהם, ולכן אפשר לייצר מהם באמת איכויות ותוצרים מאוד מאוד פורצי דרך. ואני מתכוון למילה פורצי דרך. נחשפתי לאחרונה לחלק מהפרויקטים שהתלמידים שלנו מייצרים, למשל בתחום הבינה המלאכותית, ה-AI. זה פשוט מדהים. זה אנשים שיכולים, פוטנציאלית, יש להם את היכולת להיות מועמדים רלוונטיים לפרס ישראל, ואם תרצה לפרס נובל בתחומים מסוימים. לכן צריך לזהות את הדברים האלה בשלב הזה, ולא להגיד יום אחד נעשה. אתה מתחיל לעשות. אז כל אחד תורם את החלק שלו, ואחר כך חלק אחד ועוד חלק ועוד חלק, מביא את התוצר הסופי, ואומרים יום אחד, מי שקיבל את הפרס הזה היה בוגר שלנו. פרופסור מוחמד ותד, נשיא המכללה האקדמית רמת גן, תודה רבה לך. תודה לך, כל טוב. Thank you.